ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם את חלקו השני של הערב, שייטת 13 מפקדים מספרים. שייטת 13 היא חלק נכבד מאוד מחיל הים, יחידה קטנה אומנם, אבל יחידה מובחרת מאוד. היום נגיש לכם כאמור את חלקו השני של הערב. על הבמה כבר נמצא גדי סוכניק, זאב אלמוג, ידידיה יערי, עוזי לבנת, שי ברוש, דודו שיק, ישראל אסף ובני מיכלסון. מפקדי שייטת 13 מספרים. בבקשה. וידת עקו בארץ האבות בקדחת הם חלו פה מחמסינים הם סבלו פה hey! אבל מה שהוא לחש בלבבות אם זה טוב אם זה רע אין כבר דרך חזרה אין כבר דרך חזרה אם זה טוב אם זה רע אין כבר דרך חזרה הים הוא משקר אך בואי לילדונת אליי לך אסקר פה אין מפרס מתוח ואין גם מעקר אבל מאוד מתוח אצלי בך אסקר חסקר, חסקר בלי סיפון ומעקר שנזכה רק פשוט בחסקה כולם חסקה, חסקה בלי סיפור ומעקה שנזכה ושנזכה רק פשוט בחסקה אתה סיפרת לי ככה מאחורי הקלעים על דבר שאני אמרתי זה לא יכול להיות אני רוצה לשאול את האורגינל במלחמת יום כיפור ידידיה רחב על סירת נפץ שהייתה יכולה לפוצץ הרבה מאוד דברים. תחשבו, עכשיו הוא יספר על זה, אבל תחשבו על אדם שיוצא בלילה, על סוג של ספידבוט, עמוסה בחומר נפץ, אין מקום לכיסא, אז זה דבר מתכון שאני כבר עושה את הקדימון כדי שנעבור ישר לאקשן, אז ממתקנים מין כיסא כזה מוגבה, אתה אפילו לא יושב בתוך הסירה, אתה למעשה יושב, אפשר להגיד, מחוץ על החשוף לחלוטין, לגלים הקצרים והגבוהים של ים סוף, ועם זה חוצים את כל הים, כל הלילה, כדי להגיע מול מטרה בחופי מצרים, בשקט ככל האפשר, ואז מה שהמפעיל היה אמור לעשות, והוא יושב לבד על הסירה, זה להפעיל את המרעום, לכוון אותה על המטרה שלו, להשיט אותה בכל המהירות אל המטרה כדי שהיא תתפוצץ על המטרה, לקפוץ כמה זמן לפני זה? שניות לפני זה, כדי שמישהו יוכל להגיע עם ספידבוט אחרת, נורמלית יותר, ולחלץ אותו, וכל זה על יד חופי האויב, וזה מה שידידיה עשה, לדעתי גם קיבלת סלש על זה. לכם, אם מישהו היה מספר לכם דבר כזה, הייתם אומרים לו זה אגב, אפשרי. אגב, סלשים יש פה הרבה. זה בלתי אפשרי, נכון? ידידיה, מה זה היה? מה זה היה? מה זה היה? מה אתם מגזימים? מה יש לכם? שטויות, מה? קודם כל, הטכניקה הזאת היא טכניקה ישנה, זו טכניקה של האיטלקים ממלחמת העולם השנייה, הם עשו שם את הפעולות היפות יותר שלהם, גם באלכסנדריה, גם במפרט סודה, עם סירות נפץ. ונכון, אתה יושב על סירת נפץ, אתה צריך לכוון אותה, אז יש שם 300 קילו בחרטום, שמתפוצצים ברגע שהם פוגעים באונייה, אבל אם האיטלקים יכולים לעשות את זה, אז בטח גם אנחנו. והשוני בפעולה הזאת היה שבעצם אנחנו נפטרנו במרכאות מהסירות האיטלקיות, שבעצם היו הסירות ששימשו את יוחאי וזלמן אברמוב ב-48. יוחאי בן נון. יוחאי בן נון. 48. אנחנו, את הסירות האלה, הם היו בהתחלה מברזנט, אנחנו אחר כך הסבנו אותם לסירות מעץ, ואיפשהו לקראת סוף
שנות ה-60 הוחלט בעצם לבטל את הפלגה הזאת, והשייטת הגיע למסקנה שהדבר הזה לא יעבוד יותר, אבל עדיין היה איזשהו ניסיון למתקן סירה שהיא ספידבוט, לא הסירת נפץ האיטלקית, ולחדש את הרעיון הזה של סירות נפץ, אז קראו לזה פצחנים. וזה פחות או יותר מה שגדי תיאר, אנחנו פשוט הוצאנו את הכיסא מעל מכסה המנוע, וכל השאר היה מתקן מאוד מאוד מסובך, שבו באמת היה איזה מצנח שצריך היה להיפתח אחורה, כשאתה מושך את הידית, ואז כל הכיסא הזה על מסילה יוצא אחורה, ואתה מתיישב על קורסת טלוויזיה כזאת, עם שני מסעדים כאלה, יושב ככה, זה צריך להיות מצוף, זה צריך להציף אותך, ואתה יושב כמו אידיוט על המים, קורסת טלוויזיה כזאת, ובמקרה הזה של הפעולה הזאת גם היות וקראו לנו סדרה של דברים שלא צפינו אותם, היה ים קשה בדרך ל... תסביר מאיפה הפלגתם לאן? אנחנו הפלגנו משארם א-שייח למעשה לארדקה. 100 קילומטר. בערך 100 קילומטר. כשאתה יושב לבד על הסירה? כן, בטח. מה עובר לך בראש כשאתה יושב על סירה בתור שיעי שהולך להתפוצץ עוד רגע? איזה שיעי? מה יש לך? אתה יודע, השיעים היו מתפוצצים. מה עובר לבן אדם בראש כשהוא יושב על סירת נפץ שהיא הרבה יותר חזקה מכל דבר אחר, ואתה מבין שהיא הולכת להתפוצץ? חבר'ה, אני פשוט לא... שמח ראש של דידי. אני פשוט לא מצליח לקבל אור ברווז מהעניין הזה, חבר'ה. אתה יושב על מכונה שהיא מכונה שתוכננה על ידי אנשים עם מהנדסים טובים, והסיכון בדבר הזה הוא לא יותר גדול מכל סיכון אחר. נכון שאתה רץ קדימה, אבל אתה רץ קדימה גם במקרים אחרים, ולא זה הבעיה. הבעיה היא בכלל בעיה מבצעית. מה שקרה לנו עם הדבר הזה, אנחנו היינו צריכים תוך 3 ימים בעצם לחדש את כל הפרוצדורות וכל התרגולות של תקיפת פצחנים. 3 ימים. כיוון שבשנה וחצי, שנתיים לפני זה, לפני המלחמה, בשייטת כבר לא עסקו בזה בכלל, ולא היה אף אחד שיכיר בכלל את המנגנון ואת הסירה. ובגלל זה לקחו אנשי מילואים. אני הגעתי בכלל מאמסטרדם. הייתי תקוע באמסטרדם, 10 ימים, הייתי אז עוזר קבט באלעל באמסטרדם, ואמרו לי, אתה לא טס חזרה, אנחנו צריכים שריונאים, צריכים רופאים, צריכים טייסים, לא צריכים צפרדעים. שב פה, תעביר את המזוודות. פשוט לא נתנו לי לנסוע. אני פשוט הסתובבתי שם וכמעט יצאתי מדעתי. אתה רואה בעיתונים פתאום שבועים ישראלים, אתה רואה מסוקים שרופים. אתה אומר, מה הולך פה? מה קורה? בקיצור, אחרי שבוע אמרו לי, אתה יודע מה, אתה רוצה לנסוע, בבקשה, המלחמה נגמרת כבר. אמרתי, בסדר, גמור שתיגמר, אני נוסע. הרמתי טלפון ליחידה, אמרו לי, בוא מהר. הסתבר שבאמת יש שני מילואימניקים שעדיין מכירים את הפצחן, וצריך להריץ את הפעולה הזאת, ותוך 3 ימים מצאתי את עצמי. רגע, אני רוצה, דידי, אני רוצה בוא נקפוץ קדימה. אתה מוצא את עצמך, בא מאמסטרדם, מוצא את עצמך, מפליג כל הלילה לבד בים סוער, 100 קילומטר, עד המבואות של המעגן הצבאי בארדקה. כמה זמן זה 100 קילומטר? תשאל אותו באיזה שעה הוא הגיע לשם. חבר'ה סים, לא יצליח לכם. תעזבו, מה זה לבד? מה, יש לי ידים סירות, מה אני לבד? באיזה שעה אתה מגיע? הגענו ב-4 בבוקר. הגענו ממש חצי שעה לפני אור ראשון, ויצאנו עם חושך. זאת אומרת, זו הפלגה ארוכה. כל הלילה. כן. אוקיי, ומה קורה שם? אתם מגיעים לפתח ואז? אנחנו מגיעים לפתח, אנחנו מגיעים כבר בלי שאנחנו רואים שום דבר. כי בגלל שאנחנו יושבים על מכסה המנוע, כל השפריצים של הצפונית, שזה הלג האחרון, התפנית האחרונה שאנחנו עושים בשביל להגיע לכיוון המעגן של ארדקה, היא בערך סדר גודל של 20 מייל שאנחנו צריכים לעלות נגד הצפונית. ואז כל השפריצים באים לתוך העיניים, ואנחנו את זה לא תרגלנו במודלים, ובעצם לא היה לנו שום משקפיים. היינו פשוט עם השפריצים האלה, שכשאתה בתוך הסירה,
אתה פשוט מוריד את הראש, פה אין לך לאן להוריד אותו, השפריץ הזה מגיע לך לתוך העיניים, ופשוט שנינו בקושי ראינו כבר, היינו עם עיניים נפוחות. שתי סירות. שתי סירות, היו שני פצחנים. והדבר היותר גרוע היה שהייתה רוח נגדית. והתרגולת הייתה שסירת הפיקוד מרימה זיקוק לשמיים, והזיקוק הזה מאפשר לנו לראות איפה נמצאים הסטילים, ואז להתכוונן ולתקוף. הבעיה הייתה שברגע שירו את הזיקוק, זה היה זיקוק ידני כזה, בגלל הרוח, הרוח דחפה אותו אלינו והורידה אותו. ואז הזיקוק התפוצץ, נפתח בעצם, בינינו לבין המטרה, פחות או יותר בגובה העיניים, פשוט סינבר אותנו לחלוטין. ואני בתקיפה הראשונה, איך שירו את הזיקוק, הסתובבתי וחזרתי לסירת הפיקוד, אמרו, תנו לי עוד זיקוק. והסיבוב הזה בעצם, כל זה תוך כדי תנועה לכיוון המעגן, לכיוון הסטילים. והזיקוק השני עולה לאוויר, והוא בדיוק אותו דבר, אבל זה היה כבר ממש מאוחר, כי זה כבר היה די קרוב למעגן עצמו. ופחות או יותר על הבאב אללה, באמת, מה שראיתי, איזושהי סילואטה לא ברורה, על זה כיוונתי, נעלתי וקפצתי. מה זה קפצתי? זאת אומרת, משכתי את הזה, נמשכתי אחורה והתיישבתי כמו טום-טום באמצע המפרץ, על מין... באמצע המעגן הזה שם של הרגע. מי היה בסירה השנייה איתך? סירה השנייה היה ג'ינג'י, יאיר מיכאלי. יאיר מיכאלי. שהוא חיכה, ובעצם הוא, היה לו את היתרון שהוא ראה עכשיו. את התקיפה שלי, ואז פחות או יותר יכול היה לזהות איפה נמצא הסטיל. והדבר הכי משונה בכל האירוע הזה, זה שהזיקוק, שקודם סינבר אותנו, נחת לתוך המים והמשיך לבור בתוך המים. עכשיו התמונה היא כזאת. יש את מעגן ההרדקה, באמצע מעגן, חושך מוצאים, באמצע מעגן יש הילת אור, שזה הזיקוק, ובתוך הילת האור יושב עבדכם הנאמן על קורסה בגודל כזה, ומחכה שיחלצו אותו, כן? אש תופת מכל הכיוונים, פשוט, לפי דעתי הם פשוט לא האמינו שזה הדבר. הסירה, היה כל הזמן בעיות של המנוע, ואני לא נכנס לכל הסיפור הזה, אבל הסירה בסך הכל התחילה לנוע ישר, אחר כך לאט לאט פנתה שמאלה והתחילה להסתובב. עכשיו, יש פה מנגנון פיצוץ של 20 דקות. זאת אומרת, אחרי 20 דקות, אם הסירה לא פגעה, הדבר הזה מתפוצץ. עכשיו הגברת הזאת מתחילה להסתובב בתוך המעגן, בינינו, במהירות, כבר זה בלי הקורסת טלוויזיה ובלי המפעיל, אז היא גם קלה יותר, והיא נוסעת ככה, ומסתובבת, ובתוך הדבר הזה אנחנו מפעילים את התקיפה של יאיר מיכאלי עם הזוג השני, וגם זה לא מצליח, כי גם פה הסירה לא פוגעת, ואש כבר באמת אש תופת, ותוך כדי זה את יאיר מחלצים ראשון, אחר כך מחלצים אותי, כי אליי היה טיפה יותר קשה להגיע, וממש שולים אותי כמו שאת ביבי שאלו בציצת ראשו, פחות או יותר בציצת ראשי, שולפים אותי לתוך הזה ומסתלקים, והסירה פשוט רצה סביבנו, ככה. ואנחנו תוך כדי יציאה כבר, יש אור ראשון, כבר ממש רואים את כל הקונטורים, ופחות או יותר, 20 דקות, רבע שעה אחרי זה עוד היינו זה, שמענו את הפיצוץ. בסטיל שהיה שם לא פגענו. מה כן עשינו? עשינו המשך של פעילות של השייטת, של, זאת הייתה הפעולה השלישית, ואחר כך באה הפעולה הרביעית, שאולי נדבר עליה, שבה בסופו של דבר כן הטביעו את הסטיל הזה, אבל הלחץ הקבוע על ארדקה, בסופו של דבר, ההשלכות שלו לגבי כל הזירה, הלחץ של שייטת 13, שאנחנו לא דיברנו על הפעולות הנוספות שהיו שם, הלחץ הזה בסופו של דבר ניצח את המלחמה בזירת ים סוף. ידידיה יערי. גדי,
אני רוצה רק, אגב, אם אתם תוהים למה הקורסה הזאת מתנוססת על סירת הנפץ, זה פשוט כי חומר נפץ שמתפוצץ במים, אם הבן אדם נמצא שם בסביבה, בוודאי בכמויות כאלה של מאות קילוגרמים, הוא פשוט לא נשאר ממנו כלום, הוא מתרסק מבפנים. אל תיכנס לפרטים. לכן הוא חייב גם להישאר על פני המים, אל מובדל. אל תיכנס לפרטים באופן מיוחד, כי יש גם את הנשים הדואגות פה, וזה, בבקשה. כן. אבל הסירה הזו גם פוצצה את המזח של המעגן, וזה צריך לזכור, וזה היה חלק ממה שעשה את הרושם ואת הלחץ על ההרדקה. חבר'ה, הסירה הזאת פיקששה. הסירה, גם של יאיר פיקששה. אם הסירה שלי הייתה פוגעת, אני לא בטוח שהייתי מפקד חיל הים. אני רוצה להסביר לכם משהו, אולי לפני זה אפילו, אולי זה קשור בעצם. דודו ינסה להסביר לנו איפה הוא למד, מה ההבדל בין לוחם חיל רגלים, חי"ר, לבין לוחם של השייטת. אתה מתכוון לצלילה? לצלילה. גם וגם. הייתה תקופה... תעלולנים. אבל תסביר גם על האמצעי הזה המיוחד שאנחנו היינו משתמשים בו הרבה. התעלולן? מיקרופון קרוב. מיקרופון קרוב. לאחר מלחמת יום כיפור... לא יעזור, המיקרופון יהיה על יד הפה. לאחר מלחמת יום כיפור, הרמנו מחדש את הנושא של... יש סקוטרים, זה האופנועים האלה מתחת למים. זה כלים שמשתמשים בהם בשביל להגיע למטרות יותר מהר. אני הייתי סגן של דידי. והתחלנו להתאמן על זה, ויום אחד הגיעה פעולה. א', אתם צריכים להבין, אני הייתי הסגן צעיר, הרמטכ"ל מוטה גור, הוא מגיע למזח לפני הפעולה, אני מדבר על פעולה אחת, היו שם איזה סדרת פעולות, אם אני לא טועה, קראו לזה תרועת גיל, שהתבנו אוניות נשק כל הזמן למחבלים. באנו לפעולה, על המזח, מוטה גור שם לי יד על הכתף, לוקח אותי קצת הצידה, אבל במרחק שכל הלוחמים שהיו איתי שמעו, אומר לי, תשמע, הגעתי מישיבת קבינט, כולם התנגדו, רק אני הייתי בעד, ולכן אתם יוצאים. זאת אומרת, זו התחלה כבר לא טובה. אני לא אכפת לי לשמוע את זה, אבל הלוחמים שהיו איתי כבר ידעתי שזה לא משפיע טוב. היה לנו איזשהו התקן מיוחד, שיכולנו לקחת את זה על סירה, ו... הגענו מול המעגן, לא משנה איפה המעגן, כי אני לא רוצה לקשר את השם שלי עם האונייה, כי היא עוד שמה. דרך אגב, בשלום הגליל, היה תקופה שהיינו נוסעים לטייל בביירות בשבת, היינו עולים על הרנו הזה עם המהלך הזה, נוסעים עד ביירות, בדרך נכנסנו פעם אחת לראות את האונייה. היא עדיין יושבת שם, אי אפשר להזיז אותה פשוט. למה? היא קיבלה ארבעה מוקשים, ומה קרה? כשיצאנו לכיוון האונייה, שני זוגות, היו שתי אוניות, והגענו שני הזוגות, ביקום לשתי אוניות, לאונייה אחת. והיו מוקשים די מיושנים וכבדים, ומוקש אחד נפל. המוקשים האלה, היה להם מלכות, זאת אומרת, אם הם נופלים הם מתפוצצים, וצריך לעזוב את המטרה מהר. אז שמנו את המוקש מחדש, והמטרה הזאת קיבלה ארבעה מוקשים גדולים מאוד, ביקום שתי מטרות. חזרנו, מוטה גור, קורא לנו לבירור. מה הוא היה אז? הרמטכ"ל. הוא גם כן, אחרי יום כיפור, קיבל את הרמטכ"לות, הביא אותו מארצות הברית. היה שעת משבר, מה שנקרא. ואז קורא לי ולמשט. אני הייתי מפקד הפעולה, מפקד השייטת היה גדי שפי. גדי אומר לי, אל תדבר. אז אני ישבתי והורדתי את הראש ככה לגובה השולחן, היה לו כזה חדר בצד, על יד אולם ישיבות, חדר בירורים כנראה. ואז גדי מנסה להסביר לו מה זה קורס יחסי שלוקחים, כי הוא לא הבין למה הגענו כולם לאונייה אחת ולא לשתי אוניות. המרחק בין שני החרטומים היה כ-10 מטר. זאת אומרת, זה מרחק שאפשר מהטווחים שאנחנו הצלנו, אני גם לא אומר את המרחק, כי הוא מרחק מבצעי, אפשר לטעות ב-10 מטר. אבל אנחנו בצלילה עושים מה שנקרא קורס יחסי, כלומר יחסית לצפון. מה שעושים בירוקים, לוקחים אזימוטים. עכשיו, גדי מנסה להסביר לו את זה חצי שעה, באיזשהו שלב נגמרה לו הסבלנות, קם, נתן דפיקה לשולחן, אומר, אני לא מבין, אני, כשאני רוצה לקחת אזימות, אני עולה על ראש הגבעה, לוקח אזימות, ובדיוק אני מגיע. מה אתם מבלבלים לי את המוח על הקורס היחסי? ככה זה נגמר עם השעיה, את דידי החזירו מחובלים, הייתי צריך להיות בהשעיה כמה שבועות בתור עונש. טוב, עוזי, אני רוצה שאתה... אני מוכרח להגיד לך משהו. עוזי לבנת, הרווחנו אותו. למה הרווחנו אותו? כי הבת שלו צריכה ללדת אוטוטו. והוא על המזוודות, הוא כבר הכל מוכן, כולל הדיודי פרוי בתוך המזוודה, והוא... מה? לא? הבן?
לא משנה, זה כמו הבת שלך, היא צריכה ללדת, הבן לא ילד, הבן כבר גמר לעבוד. אז, והנה אנחנו הרווחנו אותו כי היא עוד לא ילדה. טוב, אז אני צריך לספר מהר. היא עלולה לעשות לנו את זה עכשיו. אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה, אבל נדמה לי שיש סיפור שכבר רץ פה בין כמה אנשים, על איזה מין סיור הכנה לחטיפה של סוללת טילי יבשה אוויר, נכון? אתה מדבר על האי גרין? SA-6, אנחנו נגיע לאי גרין שחלק ניכר מהמשתתפים. כי שם יש לו סיפורים מצחיקים, אמרו לי. זה יהיה כנראה אחרי ההתנחתה המוזיקלית. אוקיי. עוזי. כן, שלום. עכשיו גדי קפץ איתי בערך 1982. אני אז מפקד השייטת. הנכד נולד אתמול. 4400 בניו יורק, מסכן. ולא נסעתי, לא הייתי. תגיד לי, אתה עושה צחוק? אתם לא מבינים מה זה להביא את השבעה האנשים האלה ביחד. זה הבת שלו שם, זה אומר לי, תשמע, אני מה הוא לא יושב, זה עם הזה אני לא עומד, זה עם הזה הוא לא שוכב. על כל פנים, עלה צורך מבצעי, והיה עניין לצהל, בעיקר לחיל אוויר, בנשק, היום קוראים לזה בערך נשק שובר שוויון, במערב הים התיכון, מערב רחוק מאוד, וחיל הים נקרא לדגל, זאב היה מפקד החיל, אני הייתי מפקד השייטת. אותה תקופה היא תקופת נדמה לתרום מלחמת שלום הגליל, ואנחנו מצוידים לראשונה בכלי שייט שהם דור אחד מתקדם מהדור שידידיה מספר עכשיו על סירות הספורט. הדור המתקדם יותר הוא כבר סירות ספורט הרבה יותר גדולות, מצוידות במנועי דיזל, בעלות טווחים מאוד גדולים, וגם הסירות, במקום סירות הגומי, שעשויות גומי-גומי, אנחנו מתחילים להפעיל סירות עם סירות חצי קשיחות. יש להם יכולת גם הנעה בדיזל וגם יכולת החפה, ואנחנו נדרשים עם אוניית אם, בליווי סטילים כמובן, לנסוע הרחק מערבה, כדי לתהות על קנקנו של אותו נשק, צריך לעלות על החוף בשקט, אנחנו לצורך העניין הזה תמיד, מאז ומעולם, יורדים במרחק של כמעט קילומטר מהחוף, על כל הציוד, שוחים בשקט, עושים את ההחפה, עולים על החוף, נעים לאן שנעים, ואנחנו מציבים ציוד אלקטרו-אופטי בשביל לצלם, עושים צילום בחשיפה מאוד ארוכה, שיהיה צילום פספורט, רואים את כל הפרטים הקטנים כדי לחזור הביתה, ולראות מה בדיוק כתוב, ואם הכיתוב מתאים, אז יכול להיות שאנחנו בעתיד נידרש ללכת ולקחת את זה בכל מיני שיטות עם חץ מרדים של האינדיאנים, כדי להרדים את כל הזה. לא חשוב, זה אסור לדבר על זה. אבל זה סגנון באמת של עבודה של השייטת, 1982, ערב מלחמת שלום הגליל. כל זה בטווח של... טווחים, אנחנו דרך אגב חזרנו חזרה והפלגנו עם הזהרון. הזהרון, לפי דעתי כולם יודעים שהוא היה זהרון, אבל הפלגנו חזרה 500 מייל רצוף. זה טווח אדיר, זה טווח של כמעט 800 קילומטר. שמו אותנו במים, זאב ביקש שניסה לשייטת, נסענו כמעט 1,000 קילומטר. בשוונג עם תדלוק מהסטילים ליחידה. וגמרנו עם כאב גב וכאב של עוד משהו שלא מדברים עליו עד היום. עוזי לבנת. זאב, זאב, אני מוכרח רגע אחד להגיד לך ולהזכיר לך שאחד הדברים שמאוד רצית שיקרו זה שאיזי רהב יהיה פה הערב. וקיווית מאוד שהוא יהיה. והנה, דברים משתנים, אתה רואה? אין מה לעשות, לא הכל בשליטתך בסופו של דבר. תראה מה זה החיים. נכון. איזרי היה החבר הכי טוב שלי והמפקד הכי טוב שלי. והכרתי אותו לפני 62 שנה, ולקראת האירוע הזה, לפני חודש וחצי הוא נפטר. לא בגלל האירוע הזה. אלא בגלל אירוע אחר. אני הבטחתי שאני אביא אותו, אם לא לבמה, לשורה הראשונה. אבל לא זכינו. הוא ממייסדי השייטת,
הוא היה בחוליית החבלה הימית של הפליאם, והוא גם הדביק מוקש מבלי שהיו לו מכשירי צלילה כדי להגיע באופן חשאי אל אוניית גירוש בריטית ולהדביק למוקשים. הם נלחמו עם קשתות וחיצים, וזה ראוי לא רק לזכור, אלא לזכור שהם בנו את הפיגום שעליו אנחנו המשכנו לבנות. אני... זה 100% נכון, אני אבל חושב שהציבור פה לא ממש מבין שבעצם החבורה הזאת פה, אין מדינה ערבית מוסלמית בכל המרחב, מעדן ועד מרוקו, שמישהו מאיתנו לא ביקר בה, בלי דרכון. אם בחוף ואם בנמל. אבל עם תעודת זהות בכיס. בלי תעודת זהות, מקסימום דיסקית. ואם אתם שואלים אותי בסופו של דבר, מכל הערב הזה, מה באמת מייחד את שייטת 13, זה מה שמייחד אותה. היחידה הזאת יכולה בעצם להיות בכל מקום שנדרש, בתנאי שבאמת הגעה היא מהים, והגן של ים התיכון ושל ים סוף מספק את כל, את כל נתיבי הגישה למדינות האלה, ובכל אחת ואחת מהם היינו. ואני מניח שאלה שבאו אחרינו ממשיכים את העניין הזה, ואני גם יודע שזה אכן כך. לכן, מבחינה זאת אני חושב שאם יש משהו שהוא באמת ייחודי, זה לא כל כך שדידי יארי ישב על סירת נפץ. מה שחשוב באמת, באמת, זה שהיחידה הזאת, שהיא יחידה קטנה, נותנת למדינת ישראל יכולת שלא נותן לה שום גוף ביטחוני אחר. וזה מה שחשוב. אני רוצה להזמין לבמה את להקת חיל הים. בבקשה. שמש, אין שום ענני, אני וכל החבר'ה אל הים יורדים. לקחנו את האוטו, הבנות כבר שעה, כשלחוף מגיע נוציא את הגלשן. שוב אנחנו מתגלשים, רוכבים על הגלים, הנה בא עוד גלגדול, זהירות רק לא לפרוש. מחוף בת ים עד הרצליה זה רק אני והגלשן שלי. שן שן הגלשן זה הגלשן, שן שן הגלשן זה הגלשן, מחכים למים שיבוא גל. אם הוא לא גבוה אז לא זזים בכלל. רוכבים על הגלים, הנה בא עוד גל גדול, זהירות רק לא לפרוש. מחוף בת ים עד הרצליה זה רק אני והגלשן שלי. שן שן הגלשן זה הגלשן, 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 זה הגלשן שלי, הגלשן שלי. זה מזכיר לי, התווך הימי הוא תמיד רווי תקלות. שום דבר
זה מה שמאפיין. שום דבר לא קורה בדיוק, או בכלל אפילו דומה, למה שתכננת. הבנתם גם לפי המבצעים שכאן פה ושם תופתפו, ששום דבר לא קורה כמו שתכננת. אגב, אני מזכיר לי שאחד המושגים שלמדנו במהלך הקורס, היינו קוראים לזה מסלול תקלות. אתה צולל בנמל כל הלילה, עם עוד מישהו בדרך כלל מחובר אליך, חושך מוחלט, זה לפתוח את העיניים או לעצום אותן, זה אותו דבר, ואתה משייט רגלי מתחת למים, בעומק די גדול, מדמנה מוחלטת, אז בכלל לא רואים שום דבר, ואז במסלול תקלות אתה במכוון, אחד מכם מוריד, לוקחים ממנו את המסכה, ואז אתה צולד, יש לך רק אוויר, אין לך בכלל מסכה על העיניים, רק מפיה, ואתה כמו עיוור מוחלט, נגרר אחרי, צריך לחוש את הבן זוג שלך, וככה להעביר את כל הלילה, וגם לשרוד את זה, זה מה שנקרא מסלול תקלות. אתה זיהית פה בקהל, אני מבין. כן, קודם כל מפקד חיל הים לשעבר דודו בן בשט, נמצא כאן, והאמת היא שאם יש את האירוע הזה היום, אני אומר לך תודה, כבר מעכשיו, לפני שזה נגמר. כי הוא היה הפסיכיאטר הימי שלי. אני אומר לו, תשמע, לא היה מוצלח כל כך, אני רואה. לא, זה עבד. אני אומר לו, תשמע, לא נשארו לי אנשים. נשאר לי זאב אלמוג, שהוא מתעקש, והוא אין מה לעשות, הוא דבק במטרה, אבל אין לי אף אחד אחר. אז אומר לי, אתה יודע מה? תן לי לחזור אליך. ותן לי, נביאו שבעה אחרים. אבל הוא החזיק מעמד. תודה רבה. אתה כבר לא סודי, נכון? אני חושב שאני יודע מה אתה הולך להגיד, כי אני כבר מכיר את הראש שלך. אתה לא יודע. מילה אחת לסדר רק. אוקיי. הסיפורים המעניינים זה סיפורים שיש בהם בעיות. ברור. אבל רוב המבצעים הם מבצעים מוצלחים ובלי בעיות. אספר איך נתקעת באונייה מול צידון. שלא ייווצר פה המחשבה שיש פה איזה אוסף של אנשים שלא יודעים לבצע. דבר נוסף אני רוצה להגיד. דידי הזכיר שאיפה שיש הגעה מהים, השייטת נמצאת. השייטת כבר נמצאת מזמן גם ביבשה. ביולי או אוגוסט 87 התמניתי למשט, ובנובמבר 87 התחילה האינתיפאדה הראשונה. אחרי מאוד מהר התחילו להיווצר יעדים, ולא היו יחידות מיוחדות שיהיו מסוגלות לממש את היעדים האלה. התקשר אליי עקיבא שחר, שהיה אז באגם מבצעים, זיכרונו לברכה, הוא נפטר לפני שבוע, ושאל אותי, מה אתם יכולים לעשות בשביל מדינה? אמרתי לו, אני יכול להביא מילואימניקים, נראה לי שזה מתאים להם הפעילות הזאת, אבל אם תאשר לי מילואים ותחמושת לאימונים, אני מביא לך מילואים. אבל תדע דבר אחד, שאם אתה לוקח אותם לאינטיפאדה, אחרי זה לא ירצו לעזוב אותם. כל הזמן ירצו עוד ועוד, ויש פה סכנה שלא תהיה שייטת. וככה זה היה. ברגע שהם נכנסו לתוך השטחים, התחיל להיווצר מצב שאחרי שנתיים, אנחנו, לא רק אנחנו, גם יחידות מחודות אחרות, אמרו, צריך להתחיל להקים יחידות יהודיות לנושא, מה שהיה אחרי זה דובדבן ושמשון, כי השייטת נשתתה לתוך הפעילות הזאת, ובכל המקומות רצו אותה. ועשתה פעילות מצוינת. דרך זה גם צמחו הרבה חבר'ה שהלכו לירוקים, בין היתר גלנט, והמשיכו קריירה אצל הירוקים. אתה רוצה להעיר על זה משהו, בני? אני רציתי להעיר משהו בהקשר למה שאמר דידי קודם, כי אחד המבצעים היותר מציטים את הדמיון, זה היה בין 81 ל-83, מבצע משה. איך הוא אמר? בכל מקום בזירה, אז הנה בסודן, שייטת 13 מצילה את יהודי אתיופיה, בין השאר, בסבבים, ויש פה אנשים שהשתתפו בעניין הזה. אתה היית שם. אני הייתי שם. ורק עוד מילה אחת, מה שהזכיר פה אוזי קודם, את אותן מסירות קשיחות למחצה, המוליות, בעצם שם זה היה הרעיון להביא אותם, כי היה שם סרטון של אלמוגים, שהיה צריך לעבור אותו על מנת להוציא את האנשים החוצה. אז זה אחד הדוגמאות הקלאסיות של איך אפשר להפעיל במרחקים כאלה את השייטת. אז אני רוצה רק להקפיץ אותנו אבל אתה היית שם, גדי. אני הייתי שם. אם כבר העיר על העניין הזה, אתה
תן לי רק דוגמית, כי אנחנו עשינו היום, היום בשעה 4 אחר הצהריים, פה במקום הזה, זה האירוע הרביעי שלי היום, אז אני יכול להגיד לך שהאתיופים שישבו פה, אחד אפילו סיפר על סירת גומי שלקחה אותו וכיסתה אותו, ואתה עשית את זה, והנה עכשיו מיכלסון מספר על העניין. עשו את זה, אני מניח עוד אנשים פה, אבל כן, אני הייתי שם, אני אקפיץ אותנו לשם כדי לחסוך את כל ההכנות, כי אני יודע לספר מהר ובקצרה, אז רק נאמר ש... הוא בעצם מחיל האוויר, הוא רק הושאל לחיל הים. הסיפור היה שהגיעו אינפורמציות למדינת ישראל בסוף שנות ה-70 ותחילת ה-80 על המצוקה האיומה שבה נמצאים בכלל הבצורת ותופעות אחרות באתיופיה, ועל כך שהמצבם של היהודים שם הוא הכי גרוע שיכול להיות. ואז בגין, זה כבר ידוע, בגין ראש הממשלה החליט להביאו, תביאו אליי את יהודי אתיופיה. הוא פנה לראש המוסד חופי, וחופי חיפש שיטה איך לעשות את זה. גיבשו תשתית של אנשי מוסד, אבל זה בעיקר היו אנשי השייטת שהוסבו לעבודה עם המוסד. הם הקימו, בעצם שחזרו כפר נופש איטלקי על חופי ים סוף, לא רחוק אבל די רחוק מפורט סודן ולחופי ים סוף, והקימו תשתית, שלחו אנשים גם למחנות איפה שהיו הפליטים, גם יהודי אתיופיה, והתחילו משלוחים ממש על הידיים דרך הים. אוניית אם יוצאת מחופי ישראל, מפליגה אלפי קילומטרים מול חופי סודן, כשיש שעת כושר, לילה בלי ירח וכו', אנשי המוסד, קומץ אנשי המוסד מהחוף מודיעים, קבוצה של סירות גומי יורדת מאוניית האם, דרך השוניות והאלמוגים, בדרך שסומנה על ידי לוחמי השייטת עוד לפני כן, ותכף נשמע, ומדי פעם מעבירה משלוחים ממש ממש בידיים, בתנאים לא תנאים, זה סיפור בפני עצמו, חזרה אל האונייה. עכשיו, אם אני לא טועה, עוזי, אתה היית מפקד השייטת כשגיבשו את המבצע הזה, בוא תספר קצת, זה בכל זאת היו טווחים בלתי מוכרים, אין חשיפה מוחלטת, אין חילוץ אווירי, אין חילוץ ימי, אין כלום. נכון, אבל הייתה, כמו שיש זכות גדולה לפקד על השייטת, הייתה באמת זכות גדולה לעשות מבצע כזה, שהוא היה מבצע ציוני ואנושי מהמדרגה הראשונה. מעבר לכל באמת הבעיות של מרחק ועצמאות וחופש פעולה. וגם למעשה, מעבר לכל דמיון. נכון. אבל באמת היה, מהבחינה הזאת, לא היה מבצע יותר ציוני מזה, לפחות לא בתקופה שאני זוכר. לא, גם אותי העלו ככה, אז גם היה מבצע ציוני לפני זה, אל תגיד. כן, אבל לא, לא בצד הזה. מוסד עלייה ב' העלה אותי גם כן בהירואיקה אחרת. צד אחר, של לא בכיוון הזה. לא דרך הים, אבל דרך שאטל ערב. אבל חיל הים, חיל הים העמיד אונייה, העמיד צוות, שהיה באמת מוכן לכל דבר במובן האנושי, משחקים לילדים וחדרי טיפול לנשים בהיריון ואפשרות לעשות ניתוחים כירורגיים פירות ללוחמים, לא פחות חשוב, ולוחמים בסבב הראשון, לוחמים סדירים, אבל העסק היה בנוי על מילואימניקים שהיו באמת האנשים הכי מתאימים לשחק ולשעשע ולטפל ולקלוט אנשים שמעולם לא היו בים, לא ראו ים, ובאמצע הלילה לוקחים אותם מהחוף, ממסעית, שמים אותם בסירות גומי, מרטיבים אותם, משפריצים עליהם, מעלים אותם ממנוף לאונייה בגובה עצום, וזאת הדרך לארץ המיוחלת. עשו עבודה בלתי רגילה. אני יצא לי לשבת כמה ערבים כאלה עם אפרים הלוי ועם זאב בתל אביב, וההתלבטות היחידה באמת הייתה עניין המספרים והספירה. חבר'ה מהמסעית ידעו שהם הורידו מספר מסוים, הלוחמים קיבלו ולא ידעו כמה קיבלו וכמה הגיעו לאונייה, וההתלבטות הכי גדולה באמת הייתה תמיד כמה בסופו של דבר הגיעו, כמה יצאו, אבל כל המבצעים האלה נגמרו באמת בכי טוב, ללא שום תקלה, אף אחד לא נפגע, וכולם הגיעו למעט מקרה אחד שהיה כמעט, במקרה הייתי שם. היו כמעט וקרה. כן,
ירדנו באחד המשלוחים לחוף סודן עם הסירות, הכל. אז היה רגיל, מדי פעם ירו לכיוון, יש שם סוחרי סמים וסוחרי עבדים ומה לא היה שם על השוניות, וכשהם זיהו איזושהי תנועה בין השוניות, הם היו יורים לכיוון. אמרו לנו, כל מה שזה לא מכוון, לא מגיבים. ואנחנו ירדנו, שיירה של מילואימניקים בסירות גומי, גדי קרול היה המפקד, וכבר זה היה כבר לפחות משלוח שלישי שלנו באותה נגלה. היינו פשוט שבועות מול חופי סודן בלב ים סוף, וכל מדי פעם ירדנו, ואז אנחנו מגיעים אל החוף, שוכבים במי אפסאי, מה שנקרא, נשק, חגור, כל מה שצריך, ויודעים שאיפשהו בחושך מולנו שוכב משלוח של עוד פעם, של 100, 200, 300, רובם אגב גברים, ילדים, תינוקות, נשים, תינוקות, ילדים, מעט מאוד גברים, אבל לא ראינו אותם כי הייתה חשיכה מוחלטת, וידענו שיש קומץ של אנשי המוסד, חלקם חברים שלנו, שנמצאים שם ומארגנים אותם, ופתאום נפתחת אש מעל הראש שלנו בדיעבד, אבל היא נשמעה כמו אש מכוונת, יריות, צרורות, וזה הכל מעל, ממש מעל הראשים שלנו. עכשיו, זה היה כפסע בין איזשהו טווח שאולי מפרץ החזירים בקובה בזמנו עם האמריקאים היה עוד כלום לעומת זה, כי היו שם מאות חסרי ישע שוכבים בינינו לבין האויב הסמוי, אבל הייתה משמעת חזקה מאוד, ועד שגדי המפקד לא יורה, אנחנו לא יורים, ולכן אף אחד מהצד שלנו לא ירה. בדיעבד דני לימור, שהיה מפקד הכוח של המוסד, לא הכרנו אותו אז, הכל היה חשוך, פעל בצורה הירואית, רץ מול הדיונות, הוא לא ידע אפילו מאיפה יורים, וצרח באנגלית, בצרפתית, יש פה תיירים, תפסיקו את האש, אתם פה יורים על תיירים. הסודנים שנחתו שם יש מאין, אף אחד לא יודע, זה בערך היה כמו לפגוש חייזרים על הירח שיפתחו באש. פשוט עשו שם מערב כנראה לסוחרי סמים או מה שזה לא יהיה, והוא עצר אותם, ובזמן שהם טיפלו בו בחושך אנחנו פינינו על הידיים, זרקנו את כולם אל הסירות בערימות כמעט בלתי אפשריות ונמלטנו מהמפרץ הזה. אחרי זה הייתה הפסקה ארוכה במבצע, ונדמה לי שאחר כך זה כבר קידם את הפינוי האווירי. אני רוצה להזמין לבמה את להקת חיל הים, בבקשה. הצפרדיה, אנשי הדממה, הרעש עושה לנו חור באוזניים, אם אנו שומעים בסביבה מהומה, אנחנו יורדים אל מתחת למים, ותכף קופצים לנמל הקרוב, אפילו אם הוא במקרה במצרים. אנשי הצפרדיה, אנשי הדממה, איש לא ראה, איש לא שמע, איש לא הבחין בקולות מלחמה, האם היו פה אנשי הדממה? אנשי הצפרדיה, אנשי הדממה, איש לא ראה, איש לא שמע, איש לא הבחין בקולות מלחמה, האם היו פה אנשי הדממה? שוטי שוטי ספינתי, הים כל כך כחול, אני אהיה עוד רב חובר כשאהיה שוטי שוטי ספינתי, הים כל כך כחול, אני אהיה עוד רב חובר כשאהיה גדול. כל העם במילואים רק בישראל, מתנדבים עושים חיים רק בישראל, דיסקוטק נסגר מוקדם רק בישראל, פא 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 פא. הקיבוץ והמושב רק בישראל, ירושלים של זהב רק בישראל, ילדים בגן חובה כל אחד רוצה טובה רק